שלום וברכה לכולם, כאן מאור ישראל פרץ, סופר סתם, כתב חב"ד. הרבה שאלו בתגובות ובפרטי לגבי ארגז הכלים שלי, בעיקר לגבי הקולמוסים. אני אעשה כאן סרטון קצר שיתאר את הקולמוסים. יש פחות או יותר 4 סוגי קולמוסים שאני משתמש בהם. קולמוס שאני משתמש בו הכי הרבה באופן תדיר זה קולמוס קרמי גמיש. הקולמוס נראה בצורה כזו, יש לו ידית פלסטיק ויש לו את הראש המיוחד המותאם שהוא בעצם קרמי. השיניים העליונות הם עשויים מחומר קרמי, והפלסטיק הוא כביכול גמיש. אם לוחצים חזק יש איזשהו אפקט של גמישות, אפשר לראות בעדינות איך שהחריץ נסגר בלחיצה. זה הקרמי הגמיש, אני כרגע כותב איתו בכתבים הקטנים יותר. יש בו יתרונות, יש בו חסרונות. זה בהזדמנות אחרת, בסרטון אחר, אני אוכל לתת על זה יותר אינפורמציה. בנוסף אליו, אני משתמש בקולמוס קרמי רגיל. זה קולמוס קצת יותר מפותח, שהוא בעצם מגיע עם מחסנית גם של דיו, אפשר לטעון בו דיו. הוא קרמי כולו. כל הראש שלו הוא מחומר קרמי, הוא לא גמיש בכלל, זה חומר ממש קשה, אם הוא נופל הוא נשבר יחסית בנקל. ניתן פוקוס שיוכלו לראות. כך זה נראה. קולמוס נוסף שאני משתמש בו לעתים, קולמוס נוצה. בהזדמנות אחרת על הסרטון להסביר איך מכינים נוצה. מי שאחד עין יוכל להבחין בדירוג ובזווית של הקולמוס ובחריץ. זה קולמוס נוצה, גם איתו יש סרטונים בערוץ איך אני כותב איתו, תוכלו לראות בסרטונים. ודוגמה אחרונה הוא קולמוס הפלסטיק. זה קולמוס מעט גדול, זה קולמוס 10 בני המן, כותבים איתו אותיות ממש גדולות, כמעט 2 סנטימטר אות, תלוי בסוג הכתיבה. וזה פלסטיק, קולמוס תפארת. יש מגוון סוגים של קולמוסי פלסטיק. זה ספציפית קולמוס תפארת. אפשר לראות, נמקד את הפוקוס, את הזווית. כיוון שזה כתיבה גדולה, אז השיפוע הוא לא כל כך גדול. המדרגה היא לא כל כך גדולה. עד כאן לסרטון הזה. מקווה שעזרתי. הנה 4 סוגי הקולמוסים. קרמי, נוצה, קרמי גמיש ופלסטיק. בהצלחה רבה. לכל שאלה, לכל עניין תוכלו לכתוב בתגובות. ואני אשמח אם תשימו לייק ותירשמו לערוץ. זה יעזור לי, זה נותן לי יותר מוטיבציה לפרסם ולתת לכם דברים לתועלת כל הסופרים והמתעניינים. בהצלחה רבה.